גברתי היושבת-ראש, רבותי חברי הכנסת, אני ושפיק כבהא מאותו הכפר, הוא שכן שלי, אני מכיר אותו מאז היינו נערים. הוא זמר נערץ על-ידי מאות אלפי אנשים. כשאתה נוסע ברהט אתה שומע את הקול שלו מהדהד מחנויות, מבתים. כשאתה נוסע אפילו במונית ברבת עמון אתה שומע את הקסטות שלו. בעזה הוא זמר נערץ, בשכם, בירושלים המזרחית, בכל הארץ. הוא אולי הזמר הכי מוכר בציבור הערבי בארץ. הוא נרצח בדם קר כאשר היה במכוניתו באום-אל-פחם. ניסו להוביל אותו לבית-חולים, הוא מת, והכאב הוא גדול. אני הייתי בהלוויה, ראיתי אלפי אנשים מכל קצוות הארץ שבאו להלוויה, וכולם עם שאלה אחת: למה? כיצד זה קורה? אני היום מסתובב בארץ ואנשים יודעים ששפיק כבהא הוא מהכפר קרע, מהכפר שלי, ושואלים אותי למה רצחו אותו, מה הוא עשה? מדובר באדם נורמטיבי לחלוטין, אפילו כמעט שלא יוצא מהבית, הוא חוזר מהעבודה, יושב בבית. עצם השאלה היא נוראה. ואנשים שואלים מה קורה? זה לא אדם לא מוכר, אין מי שלא מכיר אותו. כפי שאני מכיר אותו מעולם, הוא לא פגע בזבוב. מעולם הוא לא הזיק לאיש. אדם חביב על הבריות, פתאום הוא נרצח. הבעיה שהרצח הזה הוא לא רצח בודד. מתרבים המקרים שבהם נרצחים אנשים שהם אין להם מעורבות לא בעולם תחתון, לא בעולם זה, אין להם סכסוכים. רצח שהוא עם סימני שאלה רבים מאוד. אחת הבעיות, או הבעיה העיקרית בעניין הזה, היא שאין הרתעה. כלומר, הרקורד של המשטרה בפענוח מעשי רצח לא יוצר הרתעה. וידוע מאז שיש תרבות אנושית, מאז הרצח הראשון עד היום, שאם אין הרתעה יש יותר רצח. אם פשע אין אחריו עונש, זה מרשם, זה אור ירוק לפשע שבא אחריו. וזה מה שקורה היום בחברה הערבית. נערכו מספר הפגנות בכפר קרע ובאזור ואדי עארה, ותהיה הפגנה גדולה ביום שישי של תביעה אחת מהמשטרה: תפסו את הרוצחים, תשקיעו מאמץ. אני חושב שמדיניות המשטרה לא שונה ממדיניות הממשלה. כפי שיש אפליה נגד הציבור הערבי בכל דבר ועניין, ושאין תחום בחיים שאין בו אפליה נגד הציבור הערבי, אם זה בחינוך, אם זה בתשתיות, אם זה ברשויות המקומיות, אם זה במקומות עבודה, אם זה במצב סוציו-אקונומי, אם זה בחקלאות, אם זה בתעשייה, בתחבורה, בכל דבר יש אפליה, גם במלחמה בפשיעה. אני יזמתי דיונים רבים בכנסת בנושא הפשיעה או המלחמה בפשיעה ביישובים הערביים, בחברה הערבית. ולפעמים באו אנשים מהמשטרה ואמרו:
אתם לא מעידים. הציבור הערבי לא מעיד אם הוא רואה מישהו שעשה מעשה רצח, קשה מאוד לגבות עדויות. וכשאין עדויות, אין ראיות. ואני שאלתי את הקצינים, כמה אזרחים בנתניה העידו נגד משפחות הפשע? כמה אזרחים? האם מישהו בנתניה העז להעיד נגדם? ובכל זאת תפסתם אותם. למה תפסתם אותם? כי הושקע מאמץ. אני דווקא לא הייתי ממליצה לך לעשות את ההשוואה הזאת, כי אז אתה בא, לוקח על אותם אוזניים את החברה הערבית אל מול משפחות פשע. לא החברה הערבית. גם בחברה הערבית יש ארגוני פשע, גם אצלנו, ברוך השם. זה הבעיה, שיש ארגוני פשע ויש פושעים ויש פשע מאורגן גם אצל יהודים וגם אצל ערבים, ואנחנו רוצים שילחמו בו. הבעיה שהמשטרה לא נותנת הגנה לאזרח שרוצה להעיד. למה הוא לא מעיד? כי הוא מפחד. כי אם הוא יעיד ירו בו, יהרגו אותו, והיו דברים מעולם. אז אם המשטרה לא נותנת הגנה, אנשים מפחדים לבוא להעיד. אז הטענה הזאת פסולה. המשטרה צריכה לחפש דרכים אחרות כדי לתפוס את הפושעים, כדי להעניש אותם, כדי למנוע את הרצח הבא, והיא לא עושה זאת. טענה אחרת, המשטרה מטפלת ביקרי רצח באותה מידה, לא משנה. ואני אומר למשטרה, חבל ששר ביטחון פנים אינו פה, אבל שכולם ישמעו, לא נכון. פשוט לא נכון. מישהו מאמין שהמשטרה מטפלת באותה חומרה ובאותם מאמצים ובאותן השקעות ובאותה רמה של צוותי חקירה, אם הרצח הוא באום-אל-פחם או ברמת-אביב? הרי ברור לכולם שאם יש רצח בהרצליה או ברמת-אביב, יושקעו מאמצים אדירים, מיטב החוקרים. במקום 3 חוקרים יהיו 30 חוקרים. במקום ציטוט אלקטרוני ברמה ד', ציטוט אלקטרוני ברמה אקסטרה א'. יושקעו מאמצים אדירים. באום-אל-פחם עושים חקירה, אני לא אומר שלא. אבל איך אומרים? לא במאמץ גדול. ומה קורה אחר כך? מה התוצאה? שהפושעים והרוצחים הם נועזים יותר. הם יודעים שהאפשרות לתפוס אותם היא מאוד קלושה, כי המשטרה לא משקיעה בלתפוס אותם. רק ביישוב שלי נרצחו אנשים שעד היום אף אחד לא מבין איך זה קרה. והמשטרה לא תפסה. לא תפסה אף אחד. אנחנו חיינו ביישוב 5 שנים של יריות על בתים כל יום, עד שהיורים הרגו אחד את השני. לא שהמשטרה תפסה אותם, ואז הפסיקו. עכשיו אנחנו עומדים בפני רצח של אדם שכל הארץ מכירה אותו, וכל הציבור הערבי עיניו נשואות עם השאלה, ואני לא מגזים, אולי הוא לא מוכר אצל יהודים, אבל בציבור הערבי הוא מוכר מאוד. מי רצח את שפיק? ואנחנו רוצים להיות בטוחים שהמשטרה עושה הכל, אבל הכל כדי לתפוס את הרוצח. אבל כל יום יש ירי, כל יום יש רצח. רק ביום הבחירות, ליל הבחירות, נורה אחד המועמדים בלוד, עבד זברגה. וזה יצר מתח אדיר בעיר. עד היום יש מתח אדיר. הוא נמצא בטיפול נמרץ. אני מאחל לו החלמה ומגנה בכל לשון את ניסיון ההתנקשות בו. אבל מה עושה המשטרה?
עשרות מקרי רצח בלוד לא תופסים. הגיע הזמן לשנות מדיניות. הגיע הזמן להתמקד איפה שיש יותר רצח. בציבור הערבי, לצערנו הרב, יותר ממחצית מקרי הרצח הן ביישובים הערביים. אז בבקשה, המשטרה צריכה להשקיע יותר ממחצית המאמץ שלה שם, איפה שיש הבעיה. לא רק להשקיע בשוויון כאילו, לא ככה. זה בשוויון בטיפול האמיתי והישיר במקרי רצח. טיפול אמיתי של המשטרה לא יפתור את הבעיה מן השורש, אבל בוודאי יצמצם אותה בצורה רצינית ביותר. היו דברים מעולם, הושקע מאמץ במיגור הפשע בנתניה והייתה הצלחה. אם יושקע מאמץ כזה בציבור הערבי, אני אומר לכם, תהיה הצלחה והפשע יצומצם ויהיה פחות רצח. יהיה זכרו ברוך חברנו שפיק כבהא. תודה רבה. כמה אזרחים בנתניה העידו נגד משפחות הפשע? כמה אזרחים? האם מישהו בנתניה העז להעיד נגדם? ובכל זאת תפסתם אותם. למה תפסתם אותם? כי הושקע מאמץ. אני דווקא לא הייתי ממליצה לך לעשות את ההשוואה הזאת, כי אז אתה בא, לוקח על אותם אוזניים את החברה הערבית אל מול משפחות פשע. לא החברה הערבית. גם בחברה הערבית יש ארגוני פשע, גם אצלנו ברוך השם. זה הבעיה, שיש ארגוני פשע ויש פושעים ויש פשע מאורגן גם אצל יהודים וגם אצל ערבים, ואנחנו רוצים שילחמו בו. הבעיה שהמשטרה לא נותנת הגנה לאזרח שרוצה להעיד. למה הוא לא מעיד? כי הוא מפחד. כי אם הוא יעיד ירו בו, יהרגו אותו, והיו דברים מעולם. אז אם המשטרה לא נותנת הגנה, אנשים מפחדים לבוא להעיד. אז הטענה הזאת פסולה. המשטרה צריכה לחפש דרכים אחרות כדי לתפוס את הפושעים, כדי להעניש אותם, כדי למנוע את הרצח הבא, והיא לא עושה זאת. טענה אחרת, המשטרה מטפלת ביקרי רצח באותה מידה, לא משנה. ואני אומר למשטרה, חבל ששר ביטחון פנים אינו פה, אבל שכולם ישמעו, לא נכון. פשוט לא נכון. מישהו מאמין שהמשטרה עונש זה מרשם, זה אור ירוק לפשע שבא אחריו? וזה מה שקורה היום בחברה הערבית. נערכו מספר הפגנות בכפר קרע ובאזור ואדי עארה, ותהיה הפגנה גדולה ביום שישי של תביעה אחת מהמשטרה: תפסו את הרוצחים, תשקיעו מאמץ. אני חושב שמדיניות המשטרה לא שונה ממדיניות הממשלה. כפי שיש אפליה נגד הציבור הערבי בכל דבר ועניין, ושאין תחום בחיים שאין בו אפליה נגד הציבור הערבי, אם זה בחינוך, אם זה בתשתיות, אם זה ברשויות המקומיות, אם זה במקומות עבודה, אם זה במצב סוציו-אקונומי, אם זה בחקלאות, אם זה בתעשייה, בתחבורה, בכל דבר. יש אפליה גם במלחמה בפשיעה. אני יזמתי דיונים רבים בכנסת בנושא הפשיעה או המלחמה בפשיעה ביישובים הערביים, בחברה הערבית. ולפעמים באו אנשים מהמשטרה ואמרו, אתם לא מעידים. הציבור הערבי לא מעיד. אם הוא רואה מישהו שעשה מעשה רצח, קשה מאוד לגבות עדויות. וכשאין עדויות, אין ראיות. ואני שאלתי את הקצינים,
גברתי היושבת-ראש, רבותי חברי הכנסת, אני ושפיק כבהא מאותו הכפר, הוא שכן שלי, אני מכיר אותו מאז היינו נערים. הוא זמר נערץ על ידי מאות אלפי אנשים. כשאתה נוסע ברהט אתה שומע את הקול שלו מהדהד מחנויות, מבתים. כשאתה נוסע אפילו במונית ברבת עמון אתה שומע את הקסטות שלו. בעזה הוא זמר נערץ, בשכם, בירושלים המזרחית, בכל הארץ. הוא אולי הזמר הכי מוכר בציבור הערבי בארץ. הוא נרצח בדם קר כאשר היה במכוניתו באום-אל-פחם. ניסו להוביל אותו לבית חולים, הוא מת והכאב הוא גדול. אני הייתי בהלוויה, ראיתי אלפי אנשים מכל קצוות הארץ שבאו להלוויה, וכולם עם שאלה אחת: למה? כיצד זה קורה? אני היום מסתובב בארץ ואנשים יודעים ששפיק כבהא הוא מהכפר קרע, מהכפר שלי. מטפלת באותה חומרה ובאותם מאמצים ובאותן השקעות ובאותה רמה של צוותי חקירה, אם הרצח הוא באום-אל-פחם או ברמת-אביב. הרי ברור לכולם שאם יש רצח בהרצליה או ברמת-אביב יושקעו מאמצים אדירים, מיטב החוקרים. במקום 3 חוקרים יהיו 30 חוקרים. במקום ציטוט אלקטרוני ברמה ד', ציטוט אלקטרוני ברמה אקסטרה א'. יושקעו מאמצים אדירים. באום-אל-פחם עושים חקירה, אני לא אומר שלא, אבל איך אומרים? לא במאמץ גדול. ומה קורה אחר כך? מה התוצאה? שהפושעים והרוצחים הם נועזים יותר. הם יודעים שהאפשרות לתפוס אותם היא מאוד קלושה, כי המשטרה לא משקיעה בלתפוס אותם. רק ביישוב שלי נרצחו אנשים שעד היום אף אחד לא מבין איך זה קרה, והמשטרה לא תפסה אף אחד. אנחנו חיינו ביישוב 5 שנים של יריות על בתים כל יום, עד שהיורים הרגו אחד את השני. לא שהמשטרה תפסה אותם, ואז הפסיקו. עכשיו אנחנו עומדים בפני רצח. שואלים אותי, למה רצחו אותו? מה הוא עשה? מדובר באדם נורמטיבי לחלוטין, אפילו כמעט שלא יוצא מהבית. הוא חוזר מהעבודה, יושב בבית. עצם השאלה היא נוראה. ואנשים שואלים, מה קורה? זה לא אדם לא מוכר, אין מי שלא מכיר אותו. כפי שאני מכיר אותו מעולם, הוא לא פגע בזבוב. מעולם הוא לא הזיק לאיש. אדם חביב על הבריות, פתאום הוא נרצח. הבעיה שהרצח הזה הוא לא רצח בודד. מתרבים המקרים שבהם נרצחים אנשים שהם אין להם מעורבות לא בעולם תחתון, לא בעולם זה, אין להם סכסוכים. רצח שהוא עם סימני שאלה רבים מאוד. אחת הבעיות, או הבעיה העיקרית בעניין הזה, היא שאין הרתעה. כלומר, הרקורד של המשטרה בפענוח מעשי רצח לא יוצר הרתעה. וידוע מאז שיש תרבות אנושית
מאז הרצח הראשון עד היום, שאם אין הרתעה יש יותר רצח. אם פשע אין אחריו